יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. עמוס מחייסי, אנחנו בדרך לפיגוע. מה קורה אח שלי הצדיק? יהי רצון שכל הבטים יהפכו לספרי תורה, שהשם ייתן לך אישה מזיינה, מאירת עיניים, זוהרת, זוהרת, מאירה, צדיקה, צנועה, כמו הלב הרחום שלך, שהשם ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא, ימלא אדוני כל משאלותיך, אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו, בגבורות ישע ימינו, שתזכה לכלול את הגבורות בחסדים, כי מזליק, שם יקומם אותך, עמוס שומע, אח שלי הצדיק, נחמן, נחמן מאומן, אשרנו, אין, עמוס אני כבר בא, אין, יוסף חיים, זה הייתה. אתה שחיים, נכנעתי לך, זהו, עמוס, ביי.